יאללה מור, אני מצלם אותך, תרקדי. אז מה את קוראת לעצמך? לא, אני כביש הראשי, כביש 4. את כביש 4, באמת, את. כן, אני כלום. מור, מסר לאומה. זה וידאו? כן. טוב, אז ככה, הגענו בסוף לכנרת, ומה זה מגניב פה? חוף חבל על הזמן. רגע, לא רואים אותך, זוזי לא. עם הוידאו הקודם לא עשית כלום. אביב, אני מתה עליך. אני גם מת עלייך. שני הבשלנית, אשת איש. לא, הנה. אשת איש, עוד לא. אשת חיל. אשת חיל. בובו הבשלן. תצלם את זה. הנה הפטנט של שני. רגע, הפטנט של אודטה. זה הפטנט, תסתכל לכאן. שני, מה את מחזיקה? זה סוטה קטנה, יאללה. מחזיקה נקנקייה. זה סוטה, יאללה. מסתלת מהשוק. וואו, איזה יופי. הנה לוצי. לוצי! הופ! תכנסי בפעמון. הנה רועי, הפצוע שלנו. פצוע אנגלי. צריך לשים את לוצי עם פעמון, הוא גונב מהבשר. תמיד זה מתועד, את יודעת. הכל מתועד, מה קרה לך? די איתך. זה הולך לפייסבוק, לא? תצלם את הבצל. הנה הבצל של שני. של מור. בצל של מור. יאנט, משהו בספרדית. אני רוצה שתשאירי בספרדית. רגע, הקטע שאני עוד בספרדית, עדיין לא. לא, no sé si es amor, pero no. את מזייפת, מה זה? אני זרודה כי אני חולה. איזה חולה. לא שאני מצלמת אותך, אתה גונב. טוב, אנחנו אוכלים גוף סגול. לא נוגעת בשום של שני. לא נגעת בשום. צריך לשים עליו פעמון. זה שום מדי. פעמון? יש לזה שום? למה צריך לשים פעמון? אני לא אשן בלילה. תפסיק ככה. הלו, הלו. סמון. איזה אינדוסים פה, יאללה. איזה אינדוסים. יא מניאק. חסרה בנקנייה זה הכלי שלך? זה כואב. זה לא יפה. זה תקחה. לוצי, כמה דברים אחרונים. תראי את זה לשולחן. בואו. איזה דבר. בבקשה. תודה. יאללה. יאללה, שני, חלאס. אין לנו מים לבזבז. הפה שלי מתייבש. טוב, לא עשיתם מקום לבשר. די. שים פה. נעביר את הסיר. באמת שבאמת.